כולם חשבו שמדובר בהיריון, אבל הסיבה האמיתית שבגללה נועה קירל נאלצה לעזוב את ירח הדבש ולטוס לקבל טיפול בארץ הייתה שונה לגמרי. אז האם זה באמת היה דחוף כדי לחזור לארץ ולקבל טיפול SOS ולא לחכות כמה ימים? בואו תשמעו. נועה קירל אובחנה עם אפנדיציטיס, שזו דלקת בתוספתן, איבר קטן שנראה כמו צינורית וממוקם בבטן ימנית תחתונה. זה קורה בדרך כלל כשהפתח שלו נחסם, למשל בגלל גוש צואה קשה או רקמה שהתנפחה. ברגע שיש חסימה, הלחץ בתוך התוספתן עולה, והחיידקים מתרבים במהירות. ואם לא מטפלים בזמן, התוספתן עלול להיקרע ולגרום לזיהום מסוכן בחלל הבטן. אז איך תדעו שזה זה ולא סתם קלקול קיבה? הנה 3 הסימנים. ראשון, הכאב נודד. בהתחלה מרגישים כאב עמום ומציק דווקא מסביב לטבור. בהמשך, הכאב נודד ומתרכז בנקודה ספציפית קטנה יותר בבטן הימנית תחתונה, והופך לחד וחזק יותר. שנית, כאב בזמן תנועה. כל זעזוע קטן של הבטן יכול להחמיר את הכאב, ולכן תרגישו כאב חד כשאתם משתעלים, צוחקים, הולכים או אפילו עושים צעד קדימה. שלישי, סימנים נלווים, כמו חוסר תיאבון משמעותי או בחילות, הקאות או חום. ואיך מטפלים? כאן יש חידוש רפואי. הטיפול הקלאסי הוא ניתוח קצר להסרת התוספתן. היום עושים אותו עם 3 חורים קטנים בבטן והתאוששות ממנו לרוב מהירה יחסית. אבל במקרים מסוימים של אפנדיציטיס לא מסובכת, הרופאים יכולים לפעמים להציע טיפול שמרני. כלומר, אשפוז וטיפול באנטיביוטיקה בלבד, ללא ניתוח. החיסרון? בחלק מהמקרים הדלקת עלולה לחזור בהמשך. אנחנו מאחלים לנועה קירל החלמה מהירה וירח דבש מפצה. ואם אתם רוצים לדעת איך לזהות מצבי חירום רפואיים ולקבל טיפים לבריאות שלכם ושל הילדים שלכם, תלחצו עכשיו על הפלוס ותתחילו לעקוב.